ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננה. שלום לכולם, בנות צדיקות ויקרות. אנחנו היום בעזרת השם ובישועתו נדבר על דבר שהוא בעצם כרגע הכי חשוב, ובעצם אנחנו בתוך הימים של ספירת העומר, ועוד שבועיים בדיוק יש לנו את החג הכי חשוב, שזה בעצם חג מתן תורה, שבעצם בזמן הזה הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל את התורה עם קולות מהשמיים ושופרות וכל המעמד, שהלוואי ובעזרת השם אנחנו נזכה לו ממש בקרוב, בעזרת השם. ובעצם כל המטרה של השיעור הוא להבין בעצם איך עם ישראל הגיע לשלב הזה של לקבל את התורה, ואיך אנחנו יכולים בעצם עכשיו לקבל את התורה מחדש ברחמים, בחסד וברחמים. אז קודם כל אנחנו נקדיש את השיעור הזה קודם כל לכל הנרצחים, כל החיילים שנרצחו, כל מי שנרצח בנובה, שהם כולם, אנחנו כולנו בטוחים שהם קדושי עליון, כולם, כל החיילים שלנו הם קדושים וצדיקים, כולם הולכים במסירות נפש כדי לשמור על עם ישראל, כדי לשמור על האדמה שלנו. באמת החיילים שלנו זה דבר מיוחד, שבאף מלחמה לא זכינו לראות דבר כזה, שהחיילים לפני כל יציאה לקרב מתפללים, אומרים שמע ישראל, רואים שיש להם אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל. וממש ממש חיילים של דוד המלך. אתם צריכים להבין שדוד המלך עכשיו עוזר, רבי שמעון בר יוחאי עוזר, כל הצדיקים כרגע עוזרים לחיילים שלנו, וכל החיילים שנרצחים כרגע כולם מתים על קידוש השם, כולם, וכולם מגיעים, כולם בלי יוצא מן הכלל, עד כיסא הכבוד, ודורשים כרגע את הגאולה, כולם, כי כולם צדיקים, הם נבחרו אחד אחד לדור הזה, כל החיילים שלנו, וכל הנרצחים, נבחרו אחד אחד, נבחרו אחד אחד עוד בראש השנה, כל מי שימות, וכל מי שנהרג ונרצח, וכל מי שנפטר, וכל מי שחז ושלום, שגם לא יהיה יותר, שלא תיפול אף שערה מאף אחד מעם ישראל בעזרת השם, אבל כל מי שכבר כן נבחר, וכולם הם צדיקים גדולים שאין לנו בכלל השגה מי הם ומה הם. אז קודם כל השיעור לעילוי נשמת כל הנרצחים, לעילוי נשמת ברכה בת קנג'י, ו גם דניאל בן זויה, ו שרה בת אברהם, ו ישאליס בת שמחה, שלום בן יוסף, אמן. בתוך כל הנפטרים, כל שהשם יקום דמם השפוך של כל עם ישראל, אמן, אמן ואמן, אמן. באמת, בעזרת השם, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישמח בקרוב מאוד באמת את כל עם ישראל, בעזרת השם אנחנו נזכה לשמחה גדולה. כדי לזכות לשמחה גדולה זה לא ככה כאילו כמו שאנחנו מבינים, אנחנו צריכים לעשות כרגע עבודה ויגיעה, ואנחנו צריכים כרגע לעבוד כל אחד עם עצמו בנפש שלו ובנשמה שלו, כדי להגיע באמת למעמד, אם זה יהיה עכשיו, אם זה יהיה בעוד שנה חס ושלום, אף אחד לא יודע מתי זה יהיה. אף אחד, כי כתוב, לעבריי לא גיליתי, לליבי גיליתי. אז גם אם אתם שומרים מסרים וכולי, וגם אני אוהבת את זה, לשמוע כל המסרים מצדיקים וכולי, בתכלס, במעשה, אף צדיק, לא משנה איזה צדיק, צדיק גדול ככל שהוא יהיה, לא יכול לדעת בוודאות מתי תגיע הגאולה. בסדר? לכן אנחנו צריכים, כמו שהרמב"ם פסק, לצפות לו בכל יום שיבוא. נכון? אין לנו ברירה, חייב לצפות לו בכל יום שיבוא, למרות שכתוב בגמרא, חז"ל כבר אמרו לנו שאין ישראל נגלים עד שיתייאשו מהגאולה. זאת אומרת, אנחנו מבינים גם שיהיה לנו איזשהו שלב של ייאוש, אבל למרות הכל, למרות השלב של הייאוש, יש משהו שהוא חזק מאוד בעם ישראל. גם יעקב נעלמה השינה ו נכון, נכון, ברור. אני נסעתי לפני שבוע, אומרת לי, אני מאוכזבת. אמרתי, אין למה, אומרת לי, ציפיתי. כן, כי כולם ציפו, נכון, כולם ציפו שיקרה בפסח, נכון. הייתה איזושהי ציפייה, אבל הייתה נקודה באמת, נקודה באמת של אור של המשיח שהיה אמור להתגלות בפסח, ולטובתנו אנחנו יודעים שכל מה שהשם עושה, עושה רק לטובה. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, אנחנו חייבים להאמין בזה, שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה, אוקיי? אז אנחנו צריכים להבין קודם כל שכשעם ישראל, לפני שהוא קיבל את התורה, מה הקדוש ברוך הוא בעצם ביקש מהם לספור? את ספירת העומר, נכון, 49 ימים להתקדש, וביום ה-50 הם קיבלו את התורה. אז מה אנחנו מבינים? שאנחנו צריכים שלושה דברים. קודם כל, להתקדש. לא יעזור לאף אחד שום דבר, צריך קדושה. דבר שני, צריך אהבת חינם. כל אחד בין איש לרעהו, בין אדם לחברו, כולם צריכים לאהוב אחד את השני. בדרך כלל אנחנו נדבר גם על זה. הדבר השלישי, זה צריך אחדות בעם ישראל. שלושת הדברים האלה,
הם מה שגרמו לעם ישראל להגיע למעמד של מתן תורה. כי מה כתוב לנו? שעם ישראל היו כאיש אחד בלב אחד, נכון? אנחנו יודעים שעם ישראל היו מאוחדים. אוקיי, עכשיו להיות מאוחדים זה דבר שהוא מאוד מאוד קשה לעשות אותו. עכשיו, איך אנחנו יודעים שבסופו של דבר צריך אחדות? א', כי יש לנו את התורה, ב', אנחנו יודעים שלצערנו הרב כל יום בזמן שספירת העומר 800 תלמידים של רבי עקיבא נפטרו, סך הכל נפטרו לנו 24 אלף תלמידים שעד היום אנחנו אבלים על זה, במשך 1850 שנה אנחנו עדיין אבלים כל שנה ושנה, אנחנו אבלים על התלמידים של רבי עקיבא. ולמה? הרי בסופו של דבר זה היה לפני 1850 שנה, נכון? אבל אנחנו חייבים להבין כל שנה ושנה שכשכל עוד לא נבנה בית המקדש, כאילו הוא נחרב בדור שלנו, זאת אומרת, הוא עדיין, זאת אומרת, אנחנו כביכול נחרבנו, כי אחרת הוא כבר היה נבנה. ולמה הוא לא נבנה? כי אין בינינו עדיין אהבת חינם. ולפני כמה ימים, בשבת האחרונה, קרוב שלי, שגם כן יש לו ערוץ יוטיוב, מישהו שאני מכירה אותו טוב, ושהוא היה אצל הינוקה בשבת בירושלים, היה להם שם שבת עם הינוקה, ומישהו שאל אותו בשאלות והתשובות של המפגש לקראת סוף שבת, מה צריך לעשות כדי שהגאולה תבוא? והינוקה אמר, השם ישמור אותו, אמר, אחדות ואהבת חינם. אחדות ואהבת חינם. כי אנחנו צריכים לזכור שכל מה שקרה לנו בשביעי לאוקטובר, כל זה קרה לנו בגלל שלא הייתה אחדות ואהבת חינם. למה זה קרה? מי השם? זה לא משנה בכלל, כי בסופו של דבר, לבריאות חיים טובים. בסופו של דבר, הגזרה ירדה מכוח עליון, ואנחנו יודעים שכל מה שהשם עושה, אנחנו חייבים להאמין בזה לגמרי, שכל מה שהשם עושה, הוא עושה לטובה. אנחנו יודעים ש... נותן סימנים לגמרי, שאנחנו יודעים עוד דבר. אנחנו יודעים שבמשך כל ה-30-40 שנה האחרונות, חקרו הרבה, במשך המון זמן, גם רופאים גויים, גם יהודים, חקרו את הנושא של מוות קליני. זה דבר כזה שנקרא מוות קליני. וחקרו את הנושא הזה ומצאו הרבה נוירולוגים, שבדרך כלל יש הרבה כנראה נפטרים בזמן של גם בניתוח של לב, קרדיולוגיה וגם בניתוח של מוח, יש הרבה מקרים של מוות קליני, שבסופו של דבר כביכול מישהו שנפטר וחוזר לחיים אחרי כמה דקות. כשהוא חוזר לחיים, כולם מספרים בעצם את אותו התיאור שיש להם, שהנשמה שלהם יוצאת מהגוף, הם רואים אור, רואים אהבה, רואים חום, רואים ביטחון, רואים כל מיני, כל אחד עם התיאורים שלו, אבל התיאורים כמעט אותו הדבר. ויש דבר אחד שכולם מספרים בלי יוצא מן הכלל, זה שכשהם יוצאים מהגוף, הנשמה שלהם כביכול קולטת, ב-360 מעלות, הנשמה קולטת, את כל הנשמות שנמצאות בהיכל שהם הגיעו, הם קולטות את כל הנשמות, כל אחת מה היא חושבת. גם מה הנשמה חושבת בעולם הזה, נניח מה האחות שבדיוק הייתה בניתוח, היא חושבת כרגע שהיא רוצה להוציא את הילדים שלה, ומי יוציא לה את הילדים מהגן, והמנתח אומר, יו, עכשיו יחקרו אותי, למה הוא נפטר, וכל אחד עם המחשבות שלו, אוקיי? ואפילו יש איזשהו דוקטור שסיפר, שאחת שנפטרה בשולחן הניתוחים, כשהיא חזרה, היא אמרה, איך יכול להיות שהנברשת של המנורה בחדר הניתוחים, שצריך להיות מאוד מאוד סטרילי, החדר ניתוח, איך הוא מלא באבק, ואז שעמדו וראו, הכל היה מלא מלא אבק. זאת אומרת, אנחנו יודעים שהנשמה, יש לה, היא נמצאת בתוך הגוף, גוף מלשון מגף, מה זאת אומרת? הגוף סוגר, כמו תריסים מוגפים, הגוף סוגר את הנשמה, נכון? אוקיי? ובגלל זה אנחנו, הנשמה שלנו, אנחנו לא מסוגלים לראות שיש בנו בעצם אחדות. אנחנו מרגישים ישות אוטונומית, אנחנו מרגישים נפרדים. אבל למעשה כשנשמה יוצאת מהגוף, היא רואה שהכל כאן אחד, אחדות. נכון? כמו שאנחנו רואים, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. ביום הוא יהיה השם אחד, הוא שמו אחד. זאת אומרת, אנחנו מבינים שיש כאן בסופו של דבר אחדות. ומה זה אחד בגימטריה? זה 13, נכון? שזה גם אהבה. 13, ואם אנחנו לוקחים 13 ועוד 13, שזה 26 ביחד, מה זה נותן לנו? שם השם. זאת אומרת, בסופו של דבר, אם אנחנו נאהב אחד את השני, אנחנו מכניסים את השכינה בינינו, ובגלל זה כתוב, איש ואישה זכו, רבי עקיבא אמר את זה, איש ואישה זכו, שכינה ביניהם, זאת אומרת, מה זה זכו? מה, הם זכו, זכו בפרס בלוטו? לא. איש ואישה הזדקחו במידות שלהם, בתואר שלהם, במחשבה שלהם, בהכל, זכו שכינה ביניהם. אוקיי? יופי. עכשיו אני אספר לכם סיפור מאוד מעניין. כדי שאתם תבינו בדיוק למה אני מתכוונת, זה באמת משהו ממש ממש חזק שאני קראתי באלון של הרב ישראל אברג'ל, יש לו אלון של אבא שלו, הרב יורם אברג'ל, עליו השלום, סודות הגן עלינו ועל כל עם ישראל,
הוא מספר שם סיפור מאוד חזק שאותי הוא כביכול טלטל. ואני אספר לכם את הסיפור הזה וככה אנחנו נמשיך. היה איזשהו רב באיזושהי עיר בפולין, שקראו לו הרב יקוטיאל. הרב הזה לא רק שהוא היה רב ותלמיד חכם, הוא גם היה עשיר מופלג, הוא היה עושה עסקים, היה איש מאוד מאוד מוערך בכל הקהילה שלו, ולרב הזה הייתה בת אחת, בת אחת ויחידה, והבת הזאת לא התחתנה. הוא אמר, אני רוצה למצוא לבת שלי את כליל השלמות, את החתן הכי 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 מובחר, הכי חכם, הכי אוהב את התורה, הכי אוהב את השם, שיש לו עבודת מידות, אותו אני רוצה לבחור. והוא הלך וכיתת את רגליו בכל מקום אפשרי, וחיפש וחיפש בכל הערים שאפשר, עד שהוא מצא איזה תלמיד חכם אחד שנקרא רבי ישראל, והוא בדק אותו ממש וראה שבאמת זה האדם שמתאים לבת שלו, והוא ניגש אליו ואמר לו, תשמע, אני רבי יקוטיאל, יש לי בת יחידה, אני רוצה שאתה תהיה החתן שלי, אני אשלם לך כל החיים כסף, אתה רק תשב ותלמד תורה, תהיה גדול בתורה, אני אפרנס אותך, אתה לא צריך בכלל לדאוג לפעל, אתה לא צריך לדאוג לשום דבר, הכל אני אעשה בשבילך, אתה רק תהיה טוב לבת שלי, ואני אדאג לפרנסה שלכם. ככה. בקיצור, אמר לו, אני מסכים. יופי, התחתנו, הגיע איתו לעיירה, לכפר, לעיר, התחתנו. הכל היה בסדר, רק שאשתו של הרב יקוטיאל לא אהבה את זה שהחתן שלה מתבטל כביכול. לא עושה כביכול כלום. הוא יושב כל היום בבית מדרש, והוא לומד ולומד ולומד, ומגיע להשגות, והוא צדיק גדול. אבל אותה זה לא עניין. היא אמרה, אני רוצה שלבת שלי יהיה גבר שעובד, כמו כל הגברים. ואז היא התחילה לטפטף לה כל יום. כל יום הייתה אומרת לה, כל יום, ביתי, את צריכה להבין, את חייבת שיהיה לך גבר בבית, גבר שעובד, שיפרנס אותך, לא יכול שתסתמכי רק על אבא שלך, ואם אבא שלך ימות, ומה יהיה. וכל הזמן הייתה מטפטפת, מטפטפת, מטפטפת. כל הזמן. עד שבסופו של דבר זה הצליח, טפטפה וזה הצליח. יום אחד רבי יקוטיאל נסע לאיזשהו עסק, הוא ידע שהוא יחזור בעוד כמה שבועות, הוא הכין אותם מראש, השאיר להם כסף והכל, אמר להם, אני נוסע לכמה שבועות, תשמרו על הבית, תשמרו על כל מה שקורה כאן, אני אחזור. בסדר, נסע. ישר מה אשתו אמרה, הנה זה העת והזמן, נטפטף עוד קצת לבת שלי, כדי שהיא תעזוב אותו. טוב, הצליחה באמת להשפיע עליה מאוד. יום אחד, אותו צדיק רבי ישראל יושב ולומד תורה בבית בלילה, פתאום הוא שומע איזושהי הנחה מאוד מאוד קשה. הוא אומר, מה זה ריבונו של עולם? מי זה? הוא שומע מישהו כביכול ממש סובל, הוא קם מהלימוד. הוא רואה את אשתו נאנחת, הוא שואל לה, אשתי יקרה, מה קרה לך? אני לא יכולה יותר, אמרה לו, אבל, הוא שואל אותה, אבל מה קרה לך? למה את ככה? היא אומרת לו, אני לא יכולה יותר שבעלי ככה, מתבטל ולא עושה שום דבר, וכל יום רק לומד תורה, אני רוצה שבעלי יעבוד, אני רוצה שבעלי יפרנס אותי. הוא אומר, שומו שמיים, קודם כל, בחיים לא פגעתי באף אחד, ובסופו של דבר אני פגעתי באשתי, אוי ואבוי, ככה, הוא לקח את זה כל כך קשה, הוא כמעט התעלף מזה שהוא כמעט פגע באשתו, הוא אמר לה, רגע, רגע, קודם כל, בסדר, אם זה ככה, אני נותן לך לחשוב, קחי כמה ימים, אני את התורה לא מתכוון לעזוב, אבל אם את מתכננת, שזה מה שאני אעשה, אז אין לי בעיה, תודיעי לי עוד כמה ימים, ואני אחתום לך על גט גירושין. ככה, טוב. סיפרה לי אמא שלה, אמא שלה הייתה מבסוטית ושמחה מאוד מאוד מאוד, אמרה לה, יופי, לכי על זה. הלכו לרב של העיר, אמרו לרב של העיר, כך וכך הדברים. הרב של העיר כמעט התעלף, אמר, לא יכול להיות, הרב יקוטיה לא נמצא. איך אתם עושים דבר כזה? אמרו לו, ככה החלטנו. טוב, הלכו לרבי ישראל, אמרו לו, רבי ישראל, לך גם אתה לרב של העיר ותגיד. הוא בא לרב של העיר וסיפר את הסיפור, אמר, כן, אני מוכן להתגרש. בסופו לכם את זה בקצרה, בסופו של דבר, כן, חתמו על גט גירושין, הרב של העיר לקח את זה מאוד מאוד קשה, וכך היה רבי ישראל לקח את המטלטלין שלו, את כל הספרי קדושה שלו, עזב את העיר, עלה על הכרכרה, אמר לה, עגלון סע, העגלון נסע, אמר לו, לאן להגיע? חזרה לעיר מגוריו. העגלון נסע, באמצע הדרך הוא רצה לשתות משהו באיזושהי מסבעה כזאת. עצר, מזל, ביקש לשתות, התיישב כמה דקות, עשה קצת הפסקה, ופתאום את מי הוא רואה שם? את רבי יקוטיאל, או, רבנו, בשלומך, כבודו. אז הרב יקוטיאל אומר, איזה יופי לראות מישהו מהעיירה שלי, איזה מרגש, מה שלומכם, מה איך בעיר, מה אתה עושה כאן, עם מי אתה פה? אז הוא אומר לו, אני עם החתן לשעבר שלך. אומר לו, מה? איזה חתן לשעבר? הוא אומר, אני עם החתן לשעבר שלך. כמעט התעלף, הוא אומר לו, רבי יקוטיאל, מה קרה לך? למה הלבינו פניך? למה אתה ככה נראה? אז הוא אומר, מה הכוונה חתן לשעבר? אני לא מבין מה אתה אומר.
ואז הוא מתחיל לגלגל לו את כל הסיפור. הוא אומר לו, רגע, רגע, תשמע מה אנחנו עושים עכשיו. החתן שלי גם ככה יושב בקרקרה, ומה הוא עושה? רק לומד תורה, הוא לא רואה את מה ש... אם אתה... עכשיו אנחנו ניסע ונעבור את הים, הוא לא הרגיש. תעשה פרסה, אני נוסע אחריך, ואנחנו חוזרים חזרה לעיירה. טוב, וכך היה, הם חזרו חזרה. החזירו אותו. כן, החזירו אותו חזרה. בסופו של דבר, הוא דיבר עם הבת שלו, ביקש ממנה שתמחל ושהם יחזרו, והיא הסכימה והם חזרו. באיזשהו שלב הגיע להערה צדיק מאוד גדול שנקרא רבי פנחס מקורץ'. זה רב מאוד מאוד ידוע, מאוד צדיק גדול, מאוד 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 גדול. הוא הגיע להערה והוא ישר קלט שרבי ישראל הוא צדיק גדול. הוא ראה אותו והבין שיש פה מישהו באמת מאוד גדול. הם למדו ביחד, הוא למד איתו בבית כנסת וכולי. לימים היה איזשהו שלב שרבי ישראל התחיל לחלות, ואותו צדיק רבי פנחס ראה שהוא עומד להיפטר מהעולם, הוא בא לבקר אותו בביתו, ואמר לו, רבי ישראל, אני רוצה שתתחייב לי, תמחה לי כף ככה, כף אל כף, אני רוצה שתתחייב לי, שאחרי שאתה נפטר מהעולם, אני רוצה שתבוא ותספר לי איך קיבלו אותך בשמיים, אני חייב לדעת איך קיבלו. באמת, לחצו ידיים, והוא אמר לו, אני מתחייב לספר לך איך היה הכניסה שלי למעלה לשמיים, לעולם האמת. בסדר? לא עברו ימים אחרי השיבה, רבי ישראל הגיע אליו. ואז הוא מספר לו שקיבלו אותו כל המלאכים, ואיזה יופי, ובאמת היה מאוד מאוד נעים, והוא עבר את כל המדורים, והכל היה בסדר, וכולי וכולי וכולי, והנה הוא עולה לגן עדן עליון, וזה, ואז פתאום הגיע מקטרג. הגיע מקטרג, אמר, לא, רבי ישראל צריך לעבור עכשיו 12 חודשים בגיהנום. כל המהלכים, כולם ככה משתתקים, מסתכלים, אומרים, איך יכול להיות? הוא כזה צדיק מופלג. רבי ישראל לא שואל שאלות, אומר, מקבל באהבה. מתחיל ללכת לכיוון הגיהנום, ככה. אז אומרים, מקצרים לרבי ישראל ל-11 חודשים. ככה, ממשיך ללכת, אומר, אני מקבל באהבה, כך, מקצרים לו ל-10 חודשים. ככה, עד שמגיעים לחודשיים. ככה, ואז שואל אותו המקטרג וכל המלאכים מסביב, רבי ישראל, לא אכפת לך לדעת, כאילו, אתה היית כזה צדיק גדול. לא אכפת לך לדעת על מה אתה ככה, כאילו, הולך להיכנס לגיהנום? אז הוא אומר, כל מה שהשם עושה לטובה, אל אמונה ואין עוול צדיק וישר, אני לא שואל שאלות. אני לא שואל שאלות, אני מאמין באמונה שלמה, שבטוח חטאתי ועוויתי ועשיתי משהו לא בסדר, שמגיע לי גיהנום. ואז אמרו לו, אז בוא אנחנו נספר לך על מה רוצים להכניס אותך לגיהנום. אומרים לו, אתה היית צדיק גדול, אתה לא פגעת בחיים שלך באף יהודי. באף יהודי לעולם הוא לא פגע. באף יהודי. אבל הוא אומרים לו, פעם אחת חשבת על עצמך במחשבה שלך, בהירורים שלך בראש, אם היו יודעים מי אני, אז לא קוראים לי רבי ישראל, קוראים לי האדמור. פעם אחת הוא רק חשב מחשבה כזאת, שאם היו יודעים מי אני ומה אני ומה אני נחשב בשמיים, ואיזה השגות רוחניות יש לי, ולא היו קוראים לי רבי ישראל כמו שקוראים לכולם. הבנתם? גאווה. כן, על הגאווה, בדיוק. על ההירור. על הירור של מחשבה. עכשיו, קודם כל ברור שצריך להבין שכל אחד זה... לא, רגע. כל אחד זה לפי המדרגה שלו. קודם כל, כל אחד זה לפי, בגלל שהוא מדרגה מאוד גבוהה, לא ציפור ממנו שתהיה לו קצת טיפה גאווה. אבל בן אדם צריך להגיד במעלות שלו, לא אומרים? לא, נכון, בסדר, אבל לא להגיד, אבל אם היו יודעים מי אני, אז היו קוראים לי אדמו"ר, אבל בן אדם צריך, יש לנו, למשל, אתן לכם דוגמה את... צריך להבין שהוא משהו מיוחד. נכון, בסדר, אז עם זה הוא עושה פעולות, כמו למשל רבי יוסף וולטו, חלב השלום, שאתמול הייתה לו ההילולה שלו, הוא היה צדיק מאוד גדול, ואיך קראו לו? המטאטא הקדוש, הוא היה מנקה רחובות בתל אביב, ומה הוא עשה? הוא ביטל גזרות בעם ישראל. אבל אף אחד לא ידע את זה, חשבו שהוא האיש הכי פשוט בעולם. אבל במחשבה, הוא לא ביטא את זה במילים. נכון, אז עדיין, אבל בגלל שהוא קיבל, נכון. בגלל אבל שהוא קיבל בסופו של דבר את הגזר דין ולא שאל שאלות, בסופו של דבר הורידו והורידו והורידו לו, בסופו של דבר אמרו לו, ברוך הבא לעולם הבא, והכניסו אותו לעולם הבא, והכל בסדר. אז מכאן אנחנו למדים, בסופו של דבר, קודם כל אסור, גם אפילו על הרהורים, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. הכל נכתב לנו, כל דבר, בנות, תבינו. כל דבר שאנחנו חושבים, כל דבר שאנחנו מדברים, כל הרהור לא פשוט שיש לנו על מישהו אחר. כל לשון הרע שאנחנו מוציאים, כל דבר
יש לזה שכר ועונש, ומי שאומר שאין שכר ועונש, אז בעצם הוא כופר בכל התורה, זה כתוב לנו ברמב״ם. אין כזה דבר שאין עונש או שכר על מה שאנחנו עושים אחרת. אבל אנחנו פה בעולם של ניסיונות. נכון, כל העולם הוא עולם של ניסיונות. אם אנחנו לא היינו פה, זה אומר שכבר זהו, עברנו את כל הניסיונות. נכון, אבל נכון. שמעתי פעם משהו יפה מהרב יצחק פרנקל, כשחזרתי בתשובה, הוא מאוד מצחיק ונחמד, השם ישמור אותו. הוא אמר משהו יפה, הוא אמר, העבר, חלומות. נכון, זה כבר פנטזיה, זה כבר עבר. העתיד, דמיונות, אנחנו לא, אף אחד לא יודע מה יהיה בעתיד. ההווה, ניסיונות. כל מה שאנחנו חווים בעולם הזה הוא רק ניסיונות. עכשיו, מה יפה מכל הסיפורים שאנחנו יודעים שקרו בשנה האחרונה, וגם לחיילים שלנו, השם ישמור אותם שלא טיפול שערה מראשם, אנחנו יודעים שלכל עם ישראל יש דבר אחד, לכולם ביחד. מה הדבר הוא? תקווה. לכולם יש תקווה, והתקווה היא מה שמחזיקה אותנו, התקווה שבסופו של דבר יכול להיות יותר טוב, התקווה שאנחנו מצפים לגאולה, התקווה שעוד רגע המשיח מגיע, התקווה שעוד מעט אנחנו נהיה בעולם שכולו טוב, שיהיה פה טוב, שיהיה פה יפה, שיהיה פה שלום. תקווה ואמונה. יש גם תקווה וגם יש אמונה. תראי, אמרנו, יש שלושה דברים ששואלים את האדם כשהוא עולה לשמיים. שאחד הדברים זה ציפית לישועה. נכון, נסעת ונתת באמונה, ציפית לישועה, והאם ציפית למשיח, ויש כמה דברים ששואלים את האדם, ואם קבעת עתים לתורה וכו'. אחד מהדברים זה האם הייתה לך תקווה. זאת אומרת, זה לא בהכרח רק על גאולה ומשיח, אלא עכשיו למשל חרב מונחת על צווארו של האדם, אל יתייאש מהרחמים. תמיד, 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 לא משנה מה קורה לך, תמיד להאמין שקדוש ברוך הוא יכול ברגע אחד לרחם עליך ולהפך את הקערה על פיה לטובה. אנחנו חייבים להאמין בזה. מה לנו עם חזקיהו המלך? אתם מכירות את הסיפור של חזקיהו המלך? חזקיהו המלך, הוא ראה ברוח קודשו שיהיו לו שני ילדים רשעים. אז הוא אמר, אני לא אתחתן, אני לא אביא ילדים לעולם, ואז אני אבטל את הדין הזה. נכון? יופי. בא אליו הנביא ואמר לו, חזקיהו, המלך, אתה לא יכול לבטל דבר כזה, כי אם הקדוש ברוך הוא גזר משהו בשמיים, אתה לא יכול לא להוריד אותה, כי אחרת את פשוט, אתה תמות וזהו. ואז בסופו של דבר, חזקיהו המלך הלך והתפלל, והתפלל מקירות ליבו, זה מה שנקרא התפילה שלו, מקירות ליבו, הוא התפלל וזעג ובכה, ובסופו של דבר, תפילתו נענתה, נכון? הוא התחתן עם הבת של הנביא, וילד שני בנים רשעים, נכון? אנחנו מכירים את כל הסיפור הזה, אבל זאת אומרת שאנחנו חייבים להאמין שגם אם יש לנו חרב שמונחת על צווארנו, שזה לא בערך חרב אמיתית, יש לנו איזשהו גזר דין שהוא באמת נורא נורא מפחיד אותנו, אם זה משפט, או לא משנה מה, ילד שנמצא באיזושהי מצוקה, לא משנה מה, אנחנו תמיד צריכים קודם כל תפילה. נכון? כי אנחנו יודעים שעם ישראל משול לתולעת, נכון? והתולעת, מה המעשים שלה? זה רק דרך הפה. אין לה משהו אחר. אז אותו דבר, עם ישראל משול לתולעת שהיא יכולה דרך הפה שלה לחולל הרבה דברים. עם ישראל יכול דרך התפילה שלו לחולל הרבה דברים. אם אנחנו יודעים שצדיקים דרך התפילה שלהם, כמו שיש לנו עכשיו, שאנחנו יודעים שצדיקים גדולים, כל הצדיקים, הרב דוד אבוחצירא, הרב קוק, הרב עמוס גואטה, למי ששמעה, שאנחנו שומעים שחיילים מספרים שהם לא מכירים אותם, הם לא הכירו אותם חיילים, כביכול שלא שומרים שבת ושלא מכירים את הצדיקים וכולי, הם מגיעים לכל מיני מקומות באז, אבל לכל מיני מקומות מסוכנים, ואנחנו שומעים שבאו צדיקים ואמרו להם, אל תיכנסו לכאן, וזה דברים מוכחים. גם הרבי מלובביץ' הגיע, שמענו הרבה דברים, ממש ניסים מבעלי האלה שראו את זה, מחיילים שמספרים שהם ראו צדיקים, שאמרו להם, אל תיכנסו, ויש המון סיפורים כאלה, אז אנחנו יודעים שחוץ מזה שצדיקים, במותם הם חיים ועוזרים, הצדיקים שחיים היום גם פועלים בשמיים. יש משהו יפה מאוד שהיה בהילולה של רבי שמעון בר יוחאי שקראתי, שהרב אליהו מספר, הרב מרדכי אליהו מספר שבמלחמת ששת הימים סגרו גם כן את הציון של רבי שמעון בר יוחאי, והיה לתלמידי חכמים צער מאוד מאוד גדול מזה. ממש, וממש ישבו ובחו על זה שהציון לא ייפתח, ולילה לפני, או כמה ימים לפני ההילולה שלו, הוא התגלה לכל התלמידי חכמים האלה. הצער הוא שהוא לא
שהם לא יצטערו שהוא לא שם, הוא אמר להם, בגלל שיש מלחמה בדרום, אני נמצא בכלל בדרום, אז אין לכם בכלל מה לבוא לציון שלי. שתבינו מה זה רבי שמעון בר יוחאי, שתבינו מה זה הכוח של הצדיקים. זאת אומרת, אם עכשיו יש צדיק שיש לו הילולה, או כל צדיק אחר גדול, כמו רבי מאיר בעל הנס, כל כך הרבה צדיקים יש לעם ישראל, מדליקים לו נר, נותנים צדקה, אוקיי? מבקשים שבזכות הצדיק, שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שיהפך את הגזרה, כל אחד עם הבקשות שלו, בסופו של דבר זה קורה. עכשיו אני אספר לכם עוד סיפור מדהים שקראתי על אישה שנשואה לבחור צדיק, ובמשך 8 שנים לא היו עם ילדים, והייתה בצער מאוד מאוד גדול, מאוד מאוד גדול. היא כל כך הצטערה עד כדי כך שזה כבר פגע לה בנפש שלה. הנפש שלה כבר הגיעה לתשישות הנפש, מרוב שהיא הייתה בצער שאין לה ילדים. ואימא שלה גם נפטרה, אבל לפני שאימא שלה נפטרה, היא הביאה לה תכשיטים, כל פעם הייתה מביאה לה עוד תכשיט ועוד תכשיט, עד שהיא הביאה לה את התכשיט הכי יקר והכי חשוב שהוא הגיע מירושה מדורות דורות, שזה איזושהי טבעת יהלום מאוד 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 מיוחדת. וזה בעצם הייתה הצוואה של האימא שלה, וזהו, והיא נפטרה, כשהיא הייתה כבר נשואה 8 שנים, כביכול זה משהו ככה החזיק אותה. אבל היא ממש הגיעה לתשישות, היא הפסיקה לעבוד, היא בקושי הצליחה לתפקד. בסופו של דבר בעלה והמשפחה החליטו להביא לה לבית מישהי שתנקה לה את הבית, שתסדר, שתעברה, שתפתח את הווילונות, שיהיה לה אור בבית, להחיות קצת את נפשה. ובאמת האישה הזאת הגיעה והיא שמחה אותה מאוד, והיא מאוד הודתה לכל המשפחה ולדודות שככה הם מבינים אותה וכולי, ובאמת היא התחילה קצת להתאושש. בסדר, יום אחד היא הסתכלה, סתם אמרה, אני אלך לקופסת תכשיטים שלי. הסתכלה בקופסת תכשיטים שכמה שעות לפני הסתכלה, כל הזמן הייתה מסתכלת, לא בגלל התכשיט עצמו, אלא להיזכר באימא שלה, התקווה על אימא שלה שמסתכלת עליה וכולי. אחר לקופסת תכשיטים, מה היא ראתה? אין לא את, לא את השרשרת, את העדי, לא את הצמיד ולא את הטבעת. 3 הדברים שאימא שלה, הורי שלה, לא היו שם. התקשרה למנקה ואמרה לה, תגידי לי, את לפני שעה עזבת את הבית שלי. והתכשיטים שהיו לי בתוך הקופסת תכשיטים נעלמו. אמרה, אין לה מושג על מה את מדברת, אין לי מושג על מה את מדברת. יכול להיות שבגלל שככה את תשושה בנפש שלך, את לא זוכרת, אולי מסרת אותם, אולי מחרת אותם, אולי זה, מה זה קשור בכלל אליי? עכשיו, היא אומרת לעצמה, לא יכול להיות, אני יודעת במודעות, אני יודעת בוודאות, שלפני כמה שעות, לפני שהיא הגיעה, אני ראיתי את התכשיטים בתוך הקופסה, לא יכול להיות. טוב, התחילה לפקוט, מאוד מאוד נלחצה ובכתה והתייפכה ואמרה, אני לא מאמינה, כאילו לא מספיק זה שאין לי ילדים ולא מספיק שאני תשושה נפשית. אז גם לקחו לי את התכשיטים של אמא שלי, בכתה המון, התקשרה למשפחה שלה, סיפרה איזה לדודות שהם בעצם הביאו את אותה מטפלת, והדודות אמרו, את השתגעת לגמרי, כבר את כבר לא בריאה בכלל בנפשך. הגיע בעלה הביתה, סיפרה לו גם את הסיפור, הוא דווקא כן, קצת הבין אותה, אבל הוא שתק, לא כל כך היה לו מה להגיד. התקשר האבא שלה, אמר לה מה קרה ביתי, היא סיפרה לו את כל מה שקרה, האבא גם האמין לה, התקשר למנקה, אמר לי מצטער, אל תבוא יותר. זה הכל. בסדר, עברו עוד 2 שנים, ויום אחד היה איזשהו אירוע, חתונה שהייתה חייבת להגיע לחתונה הזאת. הגיעה לחתונה, והיא אמרה, לא, ממש תוך דקות, היא זיהתה שזאת אותה המנקה שהייתה אצלה, ומה היא רואה? את העדי, את הצמיד ואת הטבעת עליה. היא כמעט התעלפה, כי היא הסתכלה עליה וכמעט התעלפה. אותה מנקה התחילה לרוץ. עכשיו היא אמרה לעצמה, רגע, רגע, ריבונו של עולם, מה אתם מצפים ממני? אם אני ארוץ אליה עכשיו, אני אבייש אותה. אם אני אפנה למשטרה, אני גם אבייש אותה. זאת אומרת, כל מה שאני אעשה, בסופו של דבר, יבייש אותה. מה אמא שלי בשמיים עכשיו מצפה ממני שאני אעשה? מה אני יכולה לעשות? ואז התחילה לפקוט, ממש בכתה, בכי תמרורים, ואמר, ריבונו של עולם, כשם שעכשיו אני סותמת את הפה ולא אומרת שום דבר, אנא הקדוש ברוך אתה תעשה, אתה הבאת את העלילה, נכון? אל נורא עלילה, הקדוש ברוך, אנחנו כל יום מתפללים בבוקר, שלא תהיה לנו עלילה. כל העלילות זה הכל הקדוש ברוך הוא עושה. אתה כבר רצית לי את העלילה הזאת שמנקה, תגנום לי את התכשיטים. אז אתה תעשה שהיא תחזיר לי את התכשיטים בדרך היפה, בדרך הכי יפה שיכולה להיות, ובזכות זה שאני כרגע לא מבאשת אותה ולא פונה למשטרה ולא מספרת לאף אחד, גם לא לבעלי, שראיתי אותם התכשיטים, אתה תביא לי ילד. ככה. לא סיפרה שום דבר לאף אחד. בנות, לא פחות משנה. 10 חודשים נולד לבן, אושר ושמחה. הם הגיעו הביתה, ולפני כן בא לאולם, אמר להם, יש פה חוץ מכל המעטפות שהיו בתוך הכספת של האורחים שמביאים, הייתה עוד איזושהי כספת שבא מישהו, איזה גבר, והביא
קופסה קטנה ואמר לשים את זה בכספת בתוך המשרד, כדי שלא במקרה אם יקנבו את המעטפות וכולי. טוב, לקחו את זה הביתה, היא הגיעה הביתה, ומתיישבים, פותחת, רואה באמת את הטבעת שאימא שלה הביאה לה. התחילה לפקוט, שמחה והתרגשה, בעלה אמר, מה זה? אני אתקשר לבעל האולם, אני אנסה להבין מאיפה זה, אני אנסה להבין מה זה וכולי. אמרה לו בעלי, שום דבר, לא צריך לעשות שום דבר, אם הטבעת הגיעה אליי, הכל בסדר, לא צריך לעשות שום דבר, לא סיפרה לו כלום, שום דבר מהסיפור. תוך שנתיים נולדו לה גם תאומים. מה אנחנו מבינים מהסיפור הזה ומהסיפור שאנחנו עושים? שתיקה, זה הכי שתיקה, כל הכל. שתיקה. ותדעו לכם, באמת. ואחרי זה לבקש מה שבן אדם... בדיוק, נכון. כי באותו רגע יש צינור שנפתח בשמיים, לא יעזור, יש עת רצון, והקדוש ברוך הוא מקבל בזמן העת רצון הזה, דבר באמת, בקשה, לא משנה מה בן אדם מבקש, הקדוש ברוך הוא, בזכות השתיקה הזאת, מקבל. ותבינו איזה דבר חשוב. עכשיו אספר לכם משהו שמעתי מהרבנית ורד ציאני, מי שמכיר אותה, שתחיה, תהיה בריאה. כן, היא סיפרה בשיעור של אתמול לשלשום, היא סיפרה שהיא שמעה אותו, אני לא שמעתי את זה באופן אישי, זאת אומרת, אני לא יודעת באופן אישי, אבל היא סיפרה, וזה הרבנית ורד ציאני, שהיא שמעה מתלמידים של, של הרב דוד אבוחצירא מנהריה, שבא אליו מישהו מקריית שמונה ושאל אותו, רבנו, מתי אנחנו נחזור חזרה לבתים שלנו? מתי נחזור חזרה לבתים שלנו? אתם יודעים מה הרב דוד אבוחצירא ענה? שכשיבוא המשיח אתם תחזרו לבתים. עד שלא יבוא משיח אתם לא תחזרו. עד שלא יבוא משיח אתם לא תחזרו. כן. הרב דוד אבוחצירא. הדבר שני, כן, קודש קודשים, קודש קודשים, והוא פועל, ואמרתי לכם, כל הצדיקים של הדור הזה כרגע, יש גם צדיקים שאנחנו לא מכירים בשם, עושים הרבה למען עם ישראל. הוא במחתרת הרבה שנים, ועכשיו בשביל עם ישראל הוא התחיל, הוא מקטט רגליים בכל הארץ. כן, כל הצדיקים, באמת כל הצדיקים, הרב דוב קוק הכהן, השם ישמור אותו, הוא עושה תעניות משבוע לשבוע, הרב יעקב עדס, כולם באמת, כל הצדיקים הקדושים שיש לנו בעם ישראל, נכון, בדיוק ככה. זאת אומרת, אנחנו יודעים שבסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא יכול לבטל כל דבר. אז גם אם אנחנו יודעים, למשל עכשיו יש סרטונים מפחידים מעמק חפר, מי שראתה אתמול, שכבר יש שם יריות לכיוון הפארקים, דרך, הם עולים על הגדרות, גדרות בטון גבוהות מאוד, הם עולים לשם ויורים לכיוון הפארקים בנס. אף אחד לא, ברוך השם, לא נהרג, אוקיי? אז נכון שיש כביכול איזושהי גזרה שם. מה יקרה? אף אחד לא יודע. הכל תלוי בעם ישראל. הכל תלוי בעם ישראל. עכשיו אנחנו נחזור לענייננו. אנחנו יודעים בסופו של דבר שאם עם ישראל יעשו את רצון השם, שזה קודם כל אחדות, אחדות, גם אם אנחנו רואים עכשיו, ותראו מה זה משהו מדהים, כל ההורים של החטופים, שמרועיינים בטלוויזיה, בעיקר בערוץ 14, אוקיי? שעדיף לראות ערוץ 14 ולא לראות ערוץ, לא לראות ערוץ 12 ולא לראות ערוץ 13, כי זה ערוצי תרעלה, הם מכניסים באמת רעל לנשמה, עדיף לא לראות את זה, הם גורמים למחלוקת מאוד קשה, באמת לא לראות את זה. ממש גורמים לשנאה, וכמה שיותר לבקש מהאנשים שאתם מכירים, לא לראות את הערוצים האלה. בקיצור, במעט ככה סרטונים שראיתי את ההורים של החטופים, שהם באמת, וואי, איזה צדיקים, איך הם מדברים. איזה תעצומות נפש, רק לפקוט, משהו מדהים, איזה חזקים. הם מחזקים אותנו, זה הכי מדהים, שלראות את ההורים החטופים, של החטופים, שהם מחזקים את עם ישראל. איזה דבר מדהים זה לראות את זה. אז תמיד תמיד בסוף שואלים את, את כל הורי והורי שמרועיין, מה המסר שלך לעם ישראל? כולם אומרים את אותו הדבר, אחדות ואהבת חינם. אנחנו מבקשים מכם, אל תלכו להפגנות, אל תתייחסו לכל מה שאתם רואים. איך? תראי, עוד פעם, נכון, יש ערב רב... נכון, אבל זה כתוב, תראו, יש את חכם מנחם מנשה, זכר צדיק וקדוש לברכה, שנפטר לפני איזה 30 שנה, לא זוכרת מתי, 40 שנה, לא יודעת. הוא בספרים שלו, יש לו ספרים שנקראים אהבת חיים, שני כרכים על פרשת השבוע, והוא מספר שם, הוא כותב שם, שתדעו לכם שהניסיון הגדול של הדור האחרון, זה יהיה הניסיון של הערב רב, שינסו כמה שיותר לגרום לפירוד בעם ישראל, כמה שיותר שנשים ילכו בפריצות,
כמה שיותר שתלמידים ילכו ללמוד במוסדות חילוניים, כמה שיותר לשכוח מהתורה. הם עושים הכל כדי שעם ישראל ישכחו מהתורה, לצערנו הרב. הם עושים הכל כדי שעם ישראל לא ילמדו תורה. כל מה שאתם רואים כרגע, שקורה עם כביכול להכניס את תלמידי ישיבות לתוך מסגרות של הצבא, אנחנו יודעים שהצבא, מספרים קצינים, באמת, שאין מקום לחיילים האלה, אין מקום לצבא, לא רק שאין מקום, הם גם שחררו גדות שלמות ושחררו כל כך הרבה שלא באמת צריך. יש פה מטרה שהיא מטרה, כן, יש פה בסופו של דבר מטרה שכביכול, חס ושלום, חס ושלום, שהתורה תשכח מעם ישראל, אבל אנחנו יודעים שככל שיענו אותנו, כן ירבה וכן יפרוץ, ככל שיענו את עם ישראל, וככל שהם כביכול יהיו נגד התורה, ככה אנחנו נהיה יותר חזקים. לא יעזור לאף אחד שום דבר. ואני לא יודע אם אתם שמעתם את הסיפור ששימון, דוד של עמית בוסקילה, השם יקום דמה שנרצחה, הוא מספר שהם דיברו איתה בטלפון, והיא כן, והוא שואל אותה, איפה את? ומנסים להבין מה קורה, ואז היא אומרת לו, אתם לא מבינים, כבר תכף הם מגיעים אליי, זאת אומרת, תכף הם מגיעים להרוג אותי. ואז רגע לפני שהשיחה מתנתקת, מה היא אומרת? שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. זאת אומרת, רגע לפני שהיא מתה, תסתכלו מה זה, איזה מדהים זה, היא ברגע אחד, כמו שאומרים, יש אדם שקונה את עולמו, בשעה אחת, ברגע אחד היא קנתה את עולמה, עשתה קידוש השם גדול, אמרה שמע ישראל, והרגו אותה, זה משהו מדהים, ובסוף היא ושני לוק, השם יקום דמם של כל הנרצחים, הם חזרו שלמות כמו שהיה בהרוגי ביתר. הרוגי ביתר שנרצחו, השם יקום דמם. אז זהו, שאני שמעתי... איך במקרה, הם היו צריכים לפוצץ את המנהרה. נכון. ואז הם ראו כל מיני שקים מסודרים, ואמרו, לפני שאנחנו מפוצצים, בואו נראה מה יש מאחורי זה. והגופות היו מסודרות כן. בתוך שקיות, נכון. כן, זה כן וואי, נכון. איזה... אז אני גם שמעתי בנוסף, אבא אומר, יכול להיות שמהלחות, מהקור, הגופות נשארו שלמות, לא קרה להם כלום. כן. לא תולעים, לא זה, לא זה. שום דבר, כן, משהו מדהים, כן. אני הבנתי שאם אני זוכרת נכון, שאני לא קורא, עמית בוסקילה, אחת מהן הגיעה לאיזשהו חייל והיא אמרה, הדריכה אותו בדיוק נכון, היא הגיעה לחיילים ואמרה להם בדיוק איפה הגופות נמצאות, היא הדריכה אותו תשמעו בנות, זה דבר פשוט מופלא כן, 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 כן אנחנו חייבים להבין אנחנו חייבים באמת להאמין שיש עולם האמת כאילו, יואו, זה פשוט כאילו כל פעם שאנחנו מבינים את זה שיש את עולם האמת והקדוש ברוך הוא בסופו של דבר הוא רחמן הקדוש ברוך הוא לא וטרן, יש הבדל, חייב להבין, לעשות לזה סטופ. הקדוש ברוך הוא לא מבטר, בסדר? הקדוש ברוך הוא מרחם. הקדוש ברוך הוא לא מוריד ישר את הגזרה. הקדוש ברוך הוא מחכה, הוא ערך אפיים, ואם יש אפשרות הוא גם מבטל את הגזרה, ואם יש אפשרות בקרבה יקדש. זאת אומרת, אם אנחנו רואים חיילים צדיקים, הוא ממש בטוח שלא. אבל אם אנחנו רואים חייל שנהרג על קידוש השם, כנראה החייל הזה הוא כל כך צדיק, שהוא משום נגיד ל10,000 יהודים. אנחנו לא יודעים, אנחנו לא מבינים חשבונות שמיים. זאת אומרת שכשאנחנו שומעים, ואני צריכה להגיד את זה קודם לעצמי, כי כל פעם כשאני שומעת על חייל שנהרג אני בוכה, וקשה לי מאוד מאוד, ואז אני אומרת, יו, איזה בלבול, איזה בלבול, לא יכול להיות שעוד פעם חיילים נהרגו, לא הגיוני. אבל זה כן הגיוני, כן, אתמול. כן, היום פרסמו את זה, נכון. אז אנחנו שומעים שחיילים נהרגים, אז אנחנו צריכים להבין שאל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא, כי כל חייל שנהרג הוא בעצם, במקום שהיא תהיה עכשיו גזרה, שחס ושלום נגיד, לא יודעת מה, עוד פעם שמחבלים יעשו איזשהו פיגוע גדול, אז אנחנו שומעים על עוד 3 חיילים שנהרגו, למה? כי הלב שלנו, תראו איך השם מרחם עלינו, הלב שלנו, כדי שהוא ישלים עם המיטה, אוקיי? אנחנו אומרים, אוקיי, טוב, זה חיילים, אז כאילו הגיוני, אנחנו במלחמה, זה הגיוני שחיילים ימותו, כי אנחנו במלחמה. אז הלב שלנו יותר קל לנו לקבל את זה שחייל נהרג. אבל יותר קשה לנו לקבל שעכשיו היה איזשהו פיגוע ונרצחו אנשים, פתאום באיזשהו פארק או באיזו מסיבה או משהו. אזרחים, קשה לנו להשלים עם זה. אז מה השם עושה? הוא גורם לכך שבעצם חיילים נהרגים לצערנו על קידוש השם, אוקיי? אבל אז הלב שלנו יותר קל לנו להשלים עם זה, אוקיי? ואנחנו אוהבים באמת להשלים עם זה שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה.
הכל, הכל, הכל לטובה. את יודעת, היה 7 באוקטובר, הכל נראה לי תפל. כן. אפילו דברים שהייתי מזדרזת להגיע הביתה, לעשות את הפריסה, ארגון בית, אני אומרת, הכל תפל. נכון. כאילו, אני מגיעה לגן. אני אגיד לך למה. אני מתחרפה, אני אומרת, מה, בית? לא. לא מעניין אותי כבר, לשמוע. ולשמוע דברי תורה, ממש. זה יפה שאת אומרת את זה, ואני אסביר לך למה, כי אנחנו עברנו, נכון, בגלל זה השם עשה את זה. אנחנו, הרי אנחנו יודעים שיש דבר כזה שנקרא חבלי משיח, שזה בעצם חבלי לידה. וכל פעם בעצם כשיש ציר, אז בעצם העובר עובר עוד שלב, נכון, הוא מתקדם בלידה. זאת אומרת, 7 באוקטובר זה היה ציר, קודם כל היה לנו את הקורונה, הרב יושע יוסף פינטו גם אמר, היה לנו קודם כל את הקורונה, זה היה הציר הראשון. לא הבנו, לא התעוררנו יותר מדי, לא הבנו, היה גם בלבול מאוד גדול, היו המון המון מחלוקות בקורונה, זה גם גרם לצער מאוד גדול, לשנאה אחד בין השני. התחסנת? לא התחסנת? אם לא התחסנת, אל תחבק אותי, אם לא התחסנת, אל תנו ש... התחסנת, אז אתה התקרב אליי, כי החיסון גם מדבק. היום היה בבני ברק וכל הדברים האלה. אז נהיה פה, ולא רק זה, גם הוציאו תלמידים שבאו לשמוע שיעורי תורה, הוציאו אותם מהשיעורים. עכשיו, אני לא אומרת, זה נכון, לא נכון. נכון, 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 נכון. אז היה בלבול מאוד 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 גדול. עכשיו, אנחנו צריכים לזכור שבספר דברים כתוב דבר אחד מאוד חשוב. כתוב שם, והיית משוגע ממראה עיניך. לפני הגאולה יהיו דברים שאנחנו נשתגע, אנחנו נראה את זה ונשתגע, אבל למה זה ככה? כי כל ציר שאנחנו נעבור, זאת אומרת, יש עוד כמה צירים כאן נהיה לעבור בדרך, אנחנו לא יודעים באיזה קלות ורקות השם, ואם יהיה אפידורל ולא יהיה אפידורל, זה, לא, לא, זה הכל תלוי בנו. הכל תלוי בעם ישראל, אבל כל ציר בעצם שאנחנו עוברים אותו, אז בעצם יש שינוי תודעתי. זאת אומרת, אנחנו עוברים תדר. אז מה שאת עכשיו הצגת, אז רוב האוכלוסייה מרגישה את זה, הרבה אנשים מדברים על זה, שמרגישים פתאום שהעולם הוא זמני, ופתאום שהדברים תפלים. למה? כי עברנו לעולם רוחני יותר, עברנו תדר. כי כשהתגלה המשיח, הוא ילמד אותנו תורת משיח, תורה של עולם האצילות. כרגע אנחנו, איך? אנחנו בעזרת השם אנחנו נזכה, כי זה יהיה בקרוב מאוד מאוד. הגילוי של המשיח, מתי הוא יהיה, אף אחד לא יודע, כבר אמרנו. בזמנו והחישנה, אם זה החישנה, בעיתה, החישנה. אז זה ככה, כן. יש שתי אפשרויות. וגם יש אפשרות אחת שהיא בעיתה החישנה, מה זאת אומרת? שבסוף הדבר הגאולה תגיע בזמנה. כמו שאנחנו יודעים שנגיד התינוק יכול, העובר יכול להישאר עד היום ה-42. שזה הסוף, אבל הוא יכול גם לצאת ביום 41, 5, בחמישה ימים. זאת אומרת, זה גם הכי שינה, זה גם, זאת אומרת, זה גם היה לפני. זאת אומרת, אומרים אפילו שעתיים לפני קץ הגאולה, זה גם הכי שינה. ב-38 יכול לצאת. והוא יכול גם לצאת ב-38, כי מה אנחנו יודעים? יופי, ותכף אנחנו נסיים, כי מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שיש לנו 6,000 שנה של העולם הזה. נכון, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בשישה ימים. הכל פה זה לפי 7, אוקיי? יש לנו 6,000 שנה. אנחנו יודעים שאברהם אבינו נולד בשנת 1948 לפי הספירה שלנו, נכון? הוא נולד כביכול בשנת 1948 לבריאת העולם, אוקיי? זה היה כביכול, זה נקרא 2,000 שנה תוהו. זאת אומרת, 2,000 שנה הם היו עד 1948 שאברהם אבינו נולד. זה 2,000 שנה תוהו, ככה זה נקרא. העולם נברא והיה תוהו, כאילו לא היה כלום. לא שלא היה כלום, לא היה עדיין תורה. היה דרך ארץ, היה תוהו. היה תורה בשביל לברות. נכון, ברור. אבל פתאום התורה הגיעה. התורה הייתה, מאז ומעולם התורה הייתה, נכון, אבל היא לא ירדה למטה. יש הבדל, כשאברהם אבינו נולד, אז הוא בגיל 3 הבין שיש את הבורא, ואז הוא החזיר המון המון בתשובה. אוקיי? ואז יש לנו 2,000 שנה תורה. ב-2,000 שנה האלה התורה ירדה לעולם, התחילו להיות הרבה תלמידי חכמים, כל התנאים, האמוראים וכולי. זה היה 2,000 שנה של תורה. יש לנו עוד 2,000 שנה, 2,000 שנה ימות משיח, שזה בעצם התקופה שלנו, שהתחילה בעצם לפני 1,850 שנה, 1,900 שנה, אוקיי? והתקופה הזאת צריכה להסתיים, כמו שבעצם יציאת מצרים, גם מוקדמה, נכון? אנחנו יודעים שבסוף של דבר עם ישראל יצא תרם הזמן, נכון? תרם הקץ שהיה צריך להיות. אותו דבר גם פה. אנחנו כרגע נמצאים בשנת 5,800,
5784, נכון? זאת אומרת, יש לנו עוד 200 וקצת שנה לשנת ה-7,000. אבל אנחנו יודעים שכפי שהיה הקץ ביציאת מצרים, מה כתוב לנו? הנגאלתי אתכם אחרית כראשית, נכון? כמו שהיה הקץ, פתאום הם יצאו, כמו שפתאום ויריצו מהבור את יוסף הצדיק, כמו שיריצו פתאום הוציאו את יוסף הצדיק מהבור, ופתאום עם ישראל יצא ממצרים, הכל היה במהירות, בחיפזון, מה שנקרא, טרם הזמן, אותו דבר גם פה. עכשיו, עוד דבר, מתי אנחנו מדליקים נרות שבת? 10 דקות לפני. לא, הרבה לפני, אנחנו מדליקים עוד 20 דקות לפני השקיעה, ואפילו לפני כן. נכון, אנחנו מדליקים בעצם, כן, אנחנו מדליקים זמן מסוים, חצי שעה, 40 דקות, תלוי, ירושלים וכולי, לפני השקיעה, ובטח שלפני צאת הכוכבים. זאת אומרת, כדי להגיע לאלף השביעי, זה חייב להיות הרבה לפני צאת הכוכבים, הרבה לפני האלף השביעי, נכון? האלף השביעי נשאר עוד 200 וקצת שנה? לא. אז זה צריך להיות הרבה לפני ה-200 וקצת שנה. כמה לפני? אף אחד לא יודע. מה אנחנו כן יודעים? לא נכון, להפך. זה לא עוד 200 שנה. זה בטוח לא עוד 200 שנה, זה בטוח הרבה הרבה לפני, ואני אגיד לך גם למה. אני עוד מעט בת 60. לא, אבל אני קודם כל שתהיי בריאה, ואני אסביר לך למה. רגע, תקשיבי. כל הנבואות, קודם כל הרב פינטו אמר שנכנסנו לשבע שנים. בתקופת הקורונה, זאת אומרת שנשאר מקסימום גג עוד 4 שנים, גג. אבל תביני שהמשיח צריך רגע, שנייה, אני רוצה להסביר לך משהו. המשיח אמור להתגלות עכשיו. בסדר? הוא צריך להתגלות עכשיו. כי כשהוא יתגלה, מה כתוב? מה הרמב״ם אמר שהוא יתגלה? עולם כמנהגו נוהג. זה מה שכתוב. יש סדר אבל. לאט לאט יהיה סדר, גם הסדר ייקח זמן, כי כשהמשיח יתגלה... לא, זה ישתנה לאט לאט, אבל בטח שישתנה, כי תכף תתחיל מלחמת העולם השלישית, נכון? יתחיל פירעון בעצם של הקדוש ברוך הוא בעולם, נכון? השם אמור לנקום את נקמת דם ישראל השפוך. הוא ינקום את נקמת דם ישראל השפוך הזאת. בעצם תראי, עולם של תוהו ובוהו, יהיה בלגן בעולם, יהיו מלחמות, אבל... זה הבירור האחרון, זה שאתם מדברים עליו תמיד. לא, כי כבר לא יהיו כל כך, בשלב הזה כבר לא כל כך יהיה בירור, הבירור הוא עכשיו. עכשיו זה הבירור. מבינה? עכשיו, תחשבי, תתחיל מלחמת העולם, אנחנו יודעים שזה עכשיו, למה? כי מה אחד הדברים שחזל... רגע, לא, אומרים שחזל... לא, אבל לא פה, פה לא, פה לא, פה לא. אנחנו לא יודעים שהרבנים אומרים את זה. נכון, פה לא, כתוב בספר הזוהר שארץ ישראל יהיה תיבת נוח. הם ילחמו אחד בשני. בדיוק, כתוב, ישמעאל ועשיו ילחמו אחד עם השני. הם יבואו לטקס עצה אחד עם השני ובסוף ילחמו אחד בשני. בסדר, הבנתם? זה חשוב מאוד, בגלל זה לא צריך לפחד משום דבר. לא צריך לפחד משום דבר, אבל רציתי להגיד לכם משהו חשוב מאוד שיעודד אותך. יש לנו מלא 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 נבואות שכבר התגשמו, שאחת הנבואות שכרגע הן מצערות אותנו כביכול, שאנחנו רואים שבעצם הגליל ייחרב, נכון? כן. כתוב הגליל ייחרב, אין כמעט כלום שם. את יודעת כמה הערים שם נמחקו, אין להם לאן לחזור, שזה כואב מאוד כי הם נמצאים בבתי מלון, ושלא תחשבו שזה כיף, ולא תחשבו שמלקקים דבש, וכל אחד שעושה כביסה בבית, תגיד לקדוש ברוך הוא 1,000 פעמים תודה, כי יש להם שם 5 מכונות, הרבנית חגית שירה מספרת שהיא הייתה שם באחד הבתי מלון, הלכה לבקר אותן, ראתה את הנשים שם עומדות ומחכות עד שהמכונת תסתיים כדי שאף אחד לא יקח להם את הכביסה, ואז משם הן הולכות למייבש ומחכות עוד שעה, ותשמעו באמת בזבוז זמן והרבה יסורים, ואין להם מטבח והן לא יכולות לבשל, והן לא יכולות לאכול את הדגים שהן רגילות כל החיים שלהם, אז אנחנו יודעים, אבל זה חלק מהנבואה. יש סטנדאפיסטית חמודה שהייתה גם כן בבית מלון מהדרום, שהיא חזרה לבית, אומרת, זכיתי לעשות כביסה בבית. מה זה לא מובן מאליו שאנחנו מגיעות... נכון, אז זה מה שהשם רוצה, שנבין שכלום לא מובן למעליו, שום דבר לא מובן מאליו. אז עכשיו, אם אנחנו יודעים שהגליל ייחרב, נכון? אנחנו יודעים שלא יהיו שופטים ולא יהיו שוטרים, תסתכלי מה קורה עם כל השופטים והשוטרים. אז בעצם למעשה אנחנו רואים שכל הנבואות כבר התגשמו, הכל התגשם. מה עוד כאילו שצריך להתגשם? כמעט הסוף. כמעט הסוף, כן. כן, צריך את הגילוי של המשיח, צריך שהמשיח יתגלה, וזה תלוי בנו. לא, אני מאמינה שכרגע עם ישראל ראוי, רק מה, אנחנו לא צועקים, נכון? אנחנו יודעים. לא מרימים את הראש לשמיים ולא צועקים. לא מספיק מאמינים. הלב שלנו, הלב, רחמנה לי בבעיה, הלב שלנו לא מספיק באמת עם הקדוש ברוך הוא. כל אחד צריך להגיד לעצמה את האמת.
אנחנו לא מספיקים, השם, יש לנו הרבה טרוניה, יש לנו הרבה טרוניה, הרבה עירורים, הרבה מחשבות, הרבה למה לזה יש ככה ולי אין את זה, הרבה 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 דברים שליליים כביכול בראש, שזה יורד ללב. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב שלו, כפי שסיפרתי לכם על האי מנחל עוז, למי ששמע, שהיא אישה שמספרת שהיא אישה חילונית, והבת שלה היא חבדניקית, ואז מה שקרה בשביל אוקטובר, הייתה לבד בבית, והיא אמרה, לקחתי רק את המים, ולקחתי מים ושמיכה, והתכסיתי ובכיתי, והמחבלים נכנסו אליה הביתה, ואז התחילה להגיד, אמרה, אני לא יודעת את השמות של השם, אז אמרתי, בורא עולם, הקדוש ברוך הוא, וכל המלאכים שיהיו מסביבי, כולם יגנו עליי, אף אחד לא יכול לעשות לי כלום, כי הם מלאכים מסביבי, הקדוש ברוך הוא שומר עליי, הם לא נכנסו לממד, תבינו את זה, הם לא נכנסו לממד, זאת אומרת, שברגע שאנחנו נהיה עם השם יתברך, אנחנו ממש נהיה כמו שהיה ביציאת מצרים, שמלכו במדבר, והם באמת כבר ידעו, הייתה לה, זה נקרא דור דעה, הם כבר ידעו את השם, אנחנו צריכים להגיע למצב שכרגע אנחנו נמצאים בהסתר פנים, כי כתוב. לא באמת מאמינים. בגלל זה, זה מה שאני אומרת, שהשם רוצה את הלב שלנו, הוא רוצה את הלב שלנו, שהלב שלנו יהיה נקי בכל לבבך. יודעים הכל, הכל מוגש. נכון. מוגש לנו פה, רק תבוא ותיקחו. נכון. פה בקרן צוות, רק תבוא ותיישמו את זה. נכון. ואנחנו טובים רק בלדבר. נכון, אז בגלל זה, זה מה שאני אומר, הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא רוצים שהקדוש ברוך הוא ינער אותנו עוד פעם שיציר קשה, אנחנו לא רוצים את זה. אנחנו צריכים כרגע שהלב שלנו יהיה פתוח אל הקדוש ברוך הוא פתוח אחד אל השני, זאת אומרת שאם אנחנו יודעים שפגענו באיזשהו יהודי, שציערנו איזשהו יהודי, איזושהי יהודייה, בואו נבקש סליחה, קודם כל נבקש סליחה, אתם לא מבינים איזה רעש גדול זה עושה בשמיים, אנחנו בוראים עליהם מלאכים כשאנחנו מבקשים סליחה, זה לא יאמן, וגם בבית להשתדל לעשות את כל המאמצים שלא יהיו מחלוקות בבית, תבינו שהניסיון הכי קשה שלנו, אנחנו יודעים את זה, כי למשל יש סיפור שמסופר בגמרא שרבי עקיבא פגש, לא זוכרת בדיוק איך זה הולך, שפגשו את, פגשו אנשים שחזרו מהקרב, חיילים שחזרו מהקרב, אז הם אמרו להם, תדעו לכם שהקרב הכי קשה הוא בבית. זאת אומרת, חזרתם מהקרב, אבל הקרב הכי קשה הוא באמת בבית. למה? כי התיקון למידות שלנו הכי גדול הוא בבית, כי הרי הכי קל לנו להתנהג עם הסביבה כאילו שאנחנו נחמדים. כשאנחנו מגיעים הביתה, כל האמת יוצאת החוצה. לא, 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 לא. מה כתוב לנו? שאנחנו צריכים להתנהג בחוץ, כמו שאנחנו צריכים להתנהג בפנים. שמה שאנחנו עושים בחוץ צריך להיות מה שאנחנו עושים בסתר. אותו דבר. זה השוויון שאנחנו צריכים להגיע אליו, שכפי שאנחנו מתנהגים בחוץ, למשל אם עכשיו אני נמצאת באיזשהו מקום, אני עושה פתאום פותח את ידיך ומשביע לכוחי רצון בברכת המזון, כאילו וואו, אני איזה צדיקה גדולה, ובבית פותח את ידיך, למה בבית שאף אחד לא רואה אותי? אבל כשכולם ביחד פותח את ידיך, כי כולם רואים, גם בבית כולם רואים, יש מלא מלאכים כרגע כשאתה פותח את הסידור, ואתה אומר ברכת המזון, או אתה עושה תפילת 18, מלא מלאכים נמצאים, ומה המלאכים? המלאכים הרי הם לא, אין להם כביכול משמעות לגביך, הם מריחים אותך, הם מריחים את התפילה שלך, הם מריחים את הכוונה, אז המלאכים מעלים את הריח של התפילה שלך, של הכוונה שלך, של המחשבה שלך למעלה, וזה בעצם, וזה בעצם מה ש... וזה בעצם מה שעושה לבן אדם, תודה. זה בעצם מה שגורם לבן אדם כשהוא מבין את זה, שהמלאכים נמצאים לידו, שהקדוש ברוך הוא נמצא בתוכו, אתם צריכים להאמין בזה. בעולם הבא הקירות של הבית כן, יעידו על הבן אדם, נכון. כן. זה הכי מפחיד שיש. נכון, בגלל זה לא יכול להיות שבבית שלך תלך בצורה פרוצה, תדבר פתאום, תתחיל כלל, דברים כאלה. הכל נרשם, אין דבר שלא נרשם, אין דבר שנסתר מעיניו של הקדוש ברוך הוא. למה? להפך. זה לא מפחיד, זה משמח. זה האמת. אבל מה, זה להציל אותך, למה? אומרים, שלא תחשוב לעבור, אנחנו תכף מגיעים לגאולה. תשמעו, למה שאנחנו מסיימים, אנחנו צריכים להבין שהמשיח... עומדת מול הקדוש ברוך הוא. עשו איזשהו מחקר, לקחו קופת צדקה, הניחו אותה בעוד איזשהו מרכז של עבודה כלשהי, והניחו ליד הקופת צדקה זוג עיניים. ביום הראשון אנשים תרמו כסף. ביום השני, או השלישי, או אותו שבוע אחרי, שמו את העיניים קצת מאחורה של הקופת צדקה, וכאילו נשארה רק עין אחת. בשבוע השלישי הזיזו את העיניים האלה, ואז עשו מדגם.
מתי אנשים תרמו הכי הרבה כסף? כשהיו שתי זוגות עיניים האלה מסתכלות. אנשים חיים בתודעה כזאת, כמו שאמרת, פותח את ידיך כשיש אנשים, וכשבבית ככה וככה. אנשים אוהבים להיות, תראו אותי, אני חשוב, אני עושה את מצוות כאילו בפרסיה, הם מראים את עצמם. ובבית הם אחרת. אז זה עצוב מאוד, כי הקדוש ברוך הוא לא אוהב תחפושת. בדיוק, זה תחפושת. זה תחפושת, והקדוש ברוך הוא לא רוצה תחפושת. הקדוש ברוך הוא אומר, תהיו כפי שאתם כרגע בציבורי, כמו שאת אומרת, תהיו ככה גם בנסתר. אותו דבר, תתנהגו, אותו דבר. כמו שאתה מברך עכשיו אשר יצר בכל רע מול אנשים, אני יודע אשר יצא בעל פה, מברך. זה אותו דבר, אתה צריך לברך בבית. אתם צריכות להבין בנות, ובזה אנחנו מסיימים. בעזרת השם, כשהמשיח יתגלה בקרוב ממש, המשיח מריח ברוח, יש לו דרך האף שלו, הוא יכול לדעת על כל אחד ואחד מאיתנו את כל האבונות שלו, ואת כל היתרונות שלו, וגם הוא יכול לראות את כל המעלות, אל תסתכלי רק על השלילי, הוא גם יכול, ואז מה קורה? הוא יבחר מי ייכנס להר ציון, זאת אומרת, כשיהיה את הבירור הגדול ונצטרך להגיע להר ציון, אז כל מי שייכנס לשם בעצם זה אנשים שמה כתוב, ועלו משים להר ציון, ועלו משיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, וכתוב, ומי שיעלה להר ציון בסופו של דבר זה אלה שהיו, וקדוש יאמר לו, אלה שהיו קדושים. עכשיו מה זה קדושים? קדושים כי רק הלכתי עם סמלה צנועה ועם כיסוי ראש? לא, אם אני הולכת רק עם סמלה צנועה וכיסוי ראש, אבל לא עשיתי ברכות השחר ולא התפללתי ולא בירכתי ולא לא, לא, לא אמרתי לילדים שלי שאני אוהבת אותם ולא חיבקתי ולא הראיתי אהבה, לא משנה, אנחנו חייבת להתפלל תפילה אחת, זה לא נכון. לא נכון. אישה, כמה, אם תקחי את הזמן שאת מדברת בטלפון במהלך היום, לא מדברת עלייך ספציפית, אבל אם תקחי כל אחת, לא משנה, את הזמן שאת מדברת בטלפון, מבטיחה לך שכל אישה בממוצע, חצי שעה ביום מדברת בטוח, כמה זה תפילת 18, 6 דקות? איזה טרוניה, נו איזה טרוניה תהיה לאישה להצדיק את עצמה בעולם העליון שהיא לא התפללה 18 ואז יראו לה כמה פעמים היא דיברה בטלפון ביום. אבל להתפלל אליה לא אחת, עכשיו מה, אנחנו עושים טובה להשם? כל תפילה היא בשבילנו, כל תפילה היא צינור רוחני עבורנו, אז מה, אנחנו עושים טובה פה למישהו? כל הטובה היא רק עבורנו. מבקשים שם על עצמנו בכל התפילות. בדיוק, כל התפילות, זה בסופו של דבר, זה מצחיק, אנשים לא מבינים את זה. אני רוצה לך תפילות השחר, שמה ישראל ו-18. בסדר גמור. כן, את עושה את ההשתדלות שלך, קצת תהילים, מי שיכולה נפה, קצת ספרד עצניותה, או יש בפתח אליהו, בתחילת הסידור, לקרוא פתח אליהו, אמר אליהו הנביא, זה מאוד מעניין, קום רבי שמעון, זה גם כן... גם כן עוזר מאוד לעולמות הרוחניים, כל מה שאפשר קצת כרגע להתקדם ברוח, כי כמו שאת אומרת, נכון, את מרגישה שכביכול פתאום השתנה לך התדר, נכון? כולם צריכים להרגיש את זה, כי אנחנו עוברים עכשיו לתודעה חדשה, לתודעה אלוקית, תודעת משיח. כולם צריכים להיות בתודעה הזאת, כי מה יקרה? כי מי שלא יהיה בתודעה הזאת, מה יהיה לו? שבירת כלים, והשבירת כלים תהיה מאוד מאוד כואבת, אבל מישהו כבר בתודעה הזאת, אין לו מה לפחד. אין לו מה לחשוש, מה יש לו לחשוש? אני בתודעה האלוקית, מי יכול? מי יכול עליי? אף אחד לא יכול עליי. איך? מתגלים המון דברים, מתגלה הרבה שקר, אמת מארץ תצמח, כתוב לנו, אמת מארץ מתגלה כל השקר של השביעי לאוקטובר, עזבו שזה הכל, הכל זה הקדוש ברוך הוא, כן? אבל מגלים כמה שקר היה פה. טייסים מספרים, לא נותנו לנו פקודה, אנחנו מחכים בתוך המטוסים, רוצים לצאת, לא נותנים לנו פקודה, חיילים מספרים, לא נותנו לנו אישורים, אבל הכל זה הקדוש ברוך הוא, אבל לא משנה, עדיין אנחנו יודעים שהייתה פה בגידה, ועל זה צריך, אנשים צריכים להתעורר, הייתה פה בגידה, ולמה הייתה פה בגידה? למה? כי אנחנו, גם, כי אנחנו, נכון, כי אנחנו, קודם כל תבינו. הטייסים לא רצו לרדת, לא יצאו לפיקוד, אומרים להם שצריך לתקוף. כן, אבל לא, אבל לא, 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 אבל זה הכל, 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 הכל זה חיצוני. אבל כל הדברים האלה הם חיצוניים, כל ההסברים האלה הם הסברים חיצוניים, אנחנו רוצים את ההסבר הפנימי. למה השם עשה ככה? כי לא היינו באחדות. לא היינו באחדות, אנחנו בדיוק חייבים, נכון. נכון, אז אנחנו צריכים להבין, בנות, שאנחנו חייבים לעשות כל אחד את ההשתדלות. אני לא אומרת עכשיו בואו נחבק את כל עם ישראל, לא. מספיק שכל אחד בבית שלו ובסביבה שלו יראה אחדות ואהבה, זה לא משנה עכשיו אם אני חילוני, דתי. תיקון המידות. החפץ חיים, החפץ חיים אמר, באנו לפה לעולם הזה, רק בשביל לתקן את המידות שלנו, בנות. בסדר? שם ישמור אתכם, מברך אתכם, משמח אתכם, בעזרת השם, תן לנו גאולה שלמה, מלכות שמיים, מלכות בדוד, בניין את המקדש, אמן כן יהי רצון.